איפה היה הקדוש ברוך הוא בשביל העשירי? למה נראה כאילו הוא לא היה כאן? למה היה נראה כאילו הוא נעלם לנו מכאן? תראה כמה סוכות אבלים. איפה היה השם יתברך? קהל קדוש, זו לא שאלה אפילו. זו שאלה או של בור, או של כופר, או של אחד שפשוט מסכן ולא יודע. במשך שנים במדינת ישראל לא רוצים את הקדוש ברוך הוא. במשך שנים במדינה הזאת זרקו את הקדוש ברוך הוא. במשך שנים כאן העיפו את הקדוש ברוך הוא. נלחמו בקדוש ברוך הוא. בתי ספר שרוצים ללמד שאבא ואמא שווה אלוקים, לא מרשים. אבל אבא ואבא שווה משפחה, את זה מתירים. לעשות פה הכנסת ספר תורה, זה פרוצדורה להתארגנות, משטרה. מתירים לך שעות מסוימות עם כל מיני תנאים. אדם עובר בירוקרטיות כדי לעשות דברים תורניים בציבור. אבל מצד גאווה חודש שלם לסגור את המדינה, מבורך, אין בעיה. זרקו את הקדוש ברוך הוא מכאן. ביום הכיפורים, היום הכי מקודש לישראל, מורידים לך את החזן מהבמה, מעיפים אותו כאן, לא תהיה תפילה. בתל אביב, העיר העברית הראשונה. ושיש הפרדה, אז בא לך אדם עם הדגל ומבזה. פה לא תהיה הפרדה. נכון, יש פה הרבה סוכות אבלים. ואתם רוצים לשמוע משהו? הסוכות עומדים בחוץ. קשה לשמוע את זה. אבל שבוע לפני זה נלחמו בבגץ שלא יהיו סוכות במרחב ציבורי. הם לא רצו סוכה. הם לא רצו סוכות כאן. קיבלנו סוכות בכל רחוב כאן. שואלים, איפה היה הקדוש ברוך הוא בשביל אוקטובר? ואני שואל, איפה היינו אנחנו? בעטו בקדוש ברוך הוא יום יום כאן. ביזו את התורה יום יום כאן. לא רצו השם יתברך. תורה נהיה פה מוקצה. אברכים נהיו פה מוקצה. שחור לבן זה נהיה מעבר חצייה. צריך לדרוך עליהם. כי הם שחור לבן. צריך לדרוס אותם. כי הם שחור לבן. לבוא למד פה בבסיסים. תורה, היה צריך אישור מיוחד ועשו לך גם הכנה לפני על מה לא לדבר ועל מה כן לדבר. ואם תדבר על דברים מסוימים, אוי לך. והיום בסיסים מלאים בדברי תורה. כי זה מה שמכניס רוח וכוח לחיילים שלנו. הם בעצמם מבקשים. אמר לי חייל, דע לך, שמעתי שאתה מביא ממתקים, אל תביא ממתקים, יש לנו מלא ממתקים. אל תביא איתך שום אוכל, ההפך, תבוא רעב, יש לנו מלא אוכל פה. תביא איתך את הרוח. תביא איתך את התורה, זה מה שאנחנו רוצים. רק את זה אנחנו צריכים פה. לאותם אלה שואלים, איפה היה השם יתברך? איפה היה? אני שואל אותם. איפה הוא היה אצלך? לא רצינו אותו. באתנו בו. נלחמנו בו. אם פה אדם עשה פה איזו הופעה ורצה לעשות הופעה בהפרדה. ביזו אותו בכל אתרי החדשות. המנובלים שותפים של הנאצים החמאסניקים. אז הוא ביטל את ההופעה. אנשים פה העיפו את הקדוש ברוך הוא מהם. תהיית אומר לבן אדם, בוא לשיעור תורה. עזוב אותי, לא בא לי. בוא לעשות מצווה. עשיתי מספיק, לא צריך. בוא תשמע, תבין יותר. אני יודע הכל. לא רצו פה את השם יתברך. אם אני זורק אותך מהבית,
ונועל לך את הדלת, איפה אתה? אצלי או בחוץ? בחוץ! הוצאנו את השם מכאן. והקדוש ברוך הוא בא להוכיח לכולנו שלא משנה מי שומר עלינו, עם איזה כלים ואיזה נשקים ובאיזה מקום, אם לא ישמור השם עיר, שאף שקט שומר. בוא נראה אתכם בלעדיי. 7 שעות בלעדיי. תראו לאן הגענו.